בואו נדבר על AWS Storage. AWS מאפשר לנו להגדיר כל מיני סוגים של storage, כל מיני סוגים של storage devices ו-storage technologies לשרתים השונים שלנו, לאינסטנסים שלנו. אז ממש כמו בעולם ה-data center שאתם מכירים היום, מגיע השלב שבו חוץ מקומפיוט ונטוורק, אתם צריכים להציג איזשהו storage לשרתים שלכם. ויש כל מיני סוגים של storage. יש storage מסוג block, יש storage מסוג object, יש storage מסוג NAS, כמו NFS. וזה בדיוק ה-storage, אלה בדיוק הטכנולוגיות storage שאני רוצה לדבר איתכם עליהם. ואנחנו נתחיל עם ה-EBS volumes, שהוא בעצם storage מבוסס block. אז מה זה EBS volumes? EBS volume, השם קודם כל, זה Elastic Block Storage. מה שזה אומר זה בעצם block storage שאתם מכירים, כשאתם מציגים volume לשרת, למשל בווינדוס, וזה יהיה קונן D או קונן E או קונן F, או כשאיזשהו mount point שאתם מציגים לשרת לינוקס שלכם. מה שחשוב לזכור לגבי ה-EBS volumes ב-AWS, שאלה הם persistent block storage volumes. הכוונה persistent זה שאתם יכולים להציג אותם לשרת X, אתם יכולים להוריד את השרת, למחוק אותו, להביא שרת חדש ולהציג את אותם ווליום חזרה לשרת אחר. כלומר, הווליומים האלה, אם אתם מוחקים שרת, הם לאו דווקא ימחקו יחד עם השרת. ממש כמו בעולם הסטורג' שאתם מכירים היום, שבו אתם מציגים ווליום מסטורג' לאיזשהו שרת. מה שחשוב לדבר לגבי ה-EBS זה שאתם לא יכולים להציג את